חמישה מטומטמים עם שכל כמו של זבוב, איך הם מביאים את החלטרה בציבור? קבוצה של אינפנטילים במוסד אותם נסגור, מי יציל אותנו מהגומת ניסטור? רוצים לשעשע, מצליחים רק להציק, מספרים הרבה בדיחות אך זה לגמרי לא מצחיק, בסוף תראו שמתאשפס כולם לפי התור, מי יציל אותנו מהגומת ניסטור? ז'וז'ו מנומר דופק בראש כמו פטישים, יש לי פעה הופכת החיים קשים, ג'ודי לא צמקה גדולה של מחטה בעיר, חם ויפת מוציאים את הרצון לשיר, שימון ויטון פילוסופים שחפים תתלולו, מבוערת שנראית אחת משבט זולו, המדען הצרפתי האימא מפולין, איזה ג'יפה קטלנית אני לא מאמין! עד היום הכל היה נורמלי ושפוי, החיים היו יפים, היה לנו סיכוי, אבל עכשיו ענן כבד כיסה הכל שחור, אותנו לא יצילו מהקומדיסטור. מי יציל אותנו מהקומדיסטור? בא לי להרוס את הראש להם לשבור, שיפה קטנית מקדימה מאחור, מי יציל אותנו מהקומדיסטור? מי? קומדיסטור. I don't know.